זמן כנסת, ברוכים הבאים, אנחנו גם היום מהאולפן, הכנסת בפגרה, שבוע הבא נחזור לשידורים מהכנסת, בינתיים שלום לזיו מאור. אהלן, אהלן. מה העניינים? וואלה, אתם יודעים. בזמן לא היית באולפן שלי. נכון. לא, זה לא בסדר. לא תקין. מה קורה, תגיד? בסדר, אני מנסה להתאושש, יוצאים היום לחופש גדול אחרי שילדים חוזרים למסגרות, סוף סוף אפשר קצת לינשום. עכשיו זה חופש של ההורים. עכשיו מתחיל לחופש, כן, עכשיו זה... תגיד, מה אתה אומר, אבל בסוף של דבר יש פה ברדק אסונים, כל מה שקורה עם הערים האדומות, הירוקות. יש ילדים שהלכו לישון עם התיק מוכן לבית הספר, ולא הלכו לבית ספר היום. אני יכול לחשוב על טרגדיות גדולות מזו לילדים. נכון, אבל עדיין. בואו נשים את הדברים בהקשר הנכון. קודם כל, אנחנו נמצאים באירוע עולמי חסר תקדים שעדיין לא הסתיים, ואתגרים שאיתן מתמודדות המערכות האלה הם אתגרים שהם פשוט לא מכירים. אבל צריך להבין, יש את הקורונה כאירוע רפואי, יש את הקורונה כאירוע כלכלי, ומעל הכל מרחף הדבר הנורא הזה שנקרא ההסתדרות, הניסיון הבלתי פוסק שכל מיני סקטורים מאוגדים לשתות הדם של הציבור ולנצל את המשבר הזה כדי להרוויח על חשבון הקופה הציבורית, על חשבון הזמן של הורים עובדים, על חשבון כל מה שיש, על כל מה שאפשר לקחת לוקחים. רגע, לפני זה. ממשלת ישראל יכלה לקבל את ההחלטה על הערים האדומות וירוקות ירוקות לפני יומיים, לפני שלושה ימים. לא ברגע האחרון, לא ב-11 בלילה. קודם כל, שוב, הערים האדומות יודעות שהן ערים אדומות כבר לפני יותר מיומיים. והדיבור על כך שקיימת אפשרות שזה יהיה עוקב נמצאת על השולחן. החלטות מהסוג הזה, החלטות שפוגעות בשגרת יומם של אנשים ובחייהם של אנשים, וכאן זו נקודה אדומה לרעתו של רוני גמזו, אין החלטות פוליטיות שחייבות להתקבל על ידי פוליטיקאים, עם כל הכבוד לרצונו של הפקיד. ברור. במקרה הזה עמדתו אומצה, אבל התהליך הפוליטי, התהליך שבו נבחרי הציבור, היחידים בכל המערכת שבאמת אחראים כלפינו, מקבלים את ההחלטה אחרי שהם דנים בכובד ראש, חייב להתבצע. אז לקח יומיים וקיבלנו דמוקרטיה בתמורה, ככה זה עובד. בוא נראה את הדברים של שר הבריאות יולי אדלשטיין היום. ברגע שמבינים שאין בזה שום אלמנט של ענישה, אני חושב שגם היחס להחלטות האלה ישתנה לטובה. אנחנו, יחד עם ראשי הרשויות, נעשה את הכל על מנת לשנות את צבע היישוב מאדום לכתום, מכתום לצהוב, מצהוב לירוק, ואז גם הלימודים, ואז גם עוד המון פעילויות נוספות ביישובים האלה יתאפשרו. טוב, אלה הדברים. מה אתה אומר באופן כללי על טיפול הקורונה של הממשלה הזו? מה שקורה בחודשיים האחרונים בעצם, מאז הכניסה של מה שאנחנו קוראים הגל השני לתוקף, זה איזשהו בלבול. יש הגבלות שעדיין קיימות, יש כאלה שעדיין לא. ובניגוד לתחילת הגביעה של הגל הראשון, שהייתה לפני משהו כמו חודשיים וחצי, שלושה, אנחנו לא רואים שום קשר, שום קורלציה בין פעולות שמתבצעות לבין איזשהו שינוי במגמה. הכל אקראי לחלוטין. עד שהדבר הזה לא יקרה, תשמע, הציבור לא יירתם. קודם כל, אין נענות מהציבור מספקת. זה אני אומרת, אני מסתובבת, אני רואה מסיבות, אירועים וכו', שערוריה גדולה. אבל ברגע שאנחנו רואים תמונות מדי יום, גם של המחאות מחוץ לביתו של ראש הממשלה וגם אירועים נוספים, שאנשים, אתה יודע, והמשטרה לא אוכפת, והיועץ המשפטי לא קובע שהם צריכים להתפזר או להיות בהפגנות מפוזרות, שיפגינו, שיפגינו אבל בקפסולות מה שנקרא, למה שאנשים לא יזלזלו? ואז, אתה יודע, תמיד תופסים איזה חרדי ואומרים, הנה, החרדים ככה, או המגזר הערבי והערבים ככה. אז תראה, אני יכול להגיד, קודם כל בואי נשים את הדברים בהקשרם. האנשים שהולכים ומפגינים בבלפור, הם בעצמם קפסולה אחת גדולה. זה מגזר שולי וזניח, שאנשים קצת תמויים, הרבה תימוניים, שלא באמת באים במגע עם אנשים, אלפים ביחד, אבל זה אותם אלפים. יש להם שכנים, יש להם משפחות. זה אותם אלפים, שבוע אחרי שבוע בסופו של דבר, והאירוע הזה, לדעתי, עד כמה שאני, כולנו למדנו אפידמיולוגיה ברמה מסוימת בחצי שנה האחרונה, במובן מסוים מיצה את עצמו. החברה הישראלית כן מצייתת. ביישוב שאני גר בו, דיברנו על זה ביום חמישי, הרבה, תוכנית ברדיו בגלי ישראל, התפילות מתבצעות כמו שצריך, ואנשים עוטים מסכות כאן במרכז העיר בירושלים. בסופו של דבר אני כן רואה ציוד. תסתובב בתל אביב, תראה מה קורה בתל אביב. אני אוותר על התענוג, וואו, בעיקר עם ארבעים. וואו, מה שקורה בתל אביב, אתה לא מאמין. גם אתמול הייתי בנהריה, וגם שם הציוד מלא. טוב, באבו דאבי היית? לא תרם. אבל התרגשת אתמול? אני מתרגש כבר שבועיים מאז שהסיפור הזה עלה לכותרות, זה חתיכת אירוע. ראית את החמוצים, ראיתי היום מאמר של אברמוביץ' שהוא כותב... לא, אני לא צריך תקשורת מגזרית, מה אומר אברמוביץ'? לא, אבל בכל זאת, נתניהו זה לא רבין ולא בגין, ו... כן, נתניהו זה לא רבין ולא בגין. וזה לא ממש מרגש, הוא אמר, זה לא ממש מרגש. עם זה אני מסכים איתו, שנתניהו זה לא רבין ולא בגין, אבל לא במובן שהוא אמר. אבל תראי, אני חושב שהגיע הזמן באמת להפסיק לתת לחמוצים לקבוע לנו את סדר-היום, לנסות להבין איך האירוע הזה נראה מנקודת המבט של האינטרס שלנו ואת הזיקה האמיתית בין
הסכם אברהם לבין הריבונות. ואופיר אקוניס אמר היום ברדיו דבר מאוד מאוד מעניין. הוא השווה בין ההסכם קמפ דיוויד של 79, הסכם חתימת השלום עם מצרים, והחלת הריבונות ברמת הגולן שהראה שנתיים בלבד לאחר מכן. יש קשר בין הדברים. אוקיי, ישראל הייתה חזקה מספיק, ואילו מצרים הייתה מחויבת להיות מרוסנת מספיק, כדי לאפשר את החלת הריבונות בגולן רק בגלל ההסכם הזה. ישראל יכולה הייתה, תיאורטית, להחיל ריבונות ביולי 2020. היא הייתה יכולה לעשות את הדבר הזה. כן, טוב. כשהיא בסוף תעשה את זה בעוד שנה, אחרי שההסכם עם איחוד האמירויות, יהיה עובדה מוגמרת... והמדינות שבאו לאחר. והמדינות ואיחוד האמירויות, מסיבות כלכליות, לא תוכל להרשות לעצמה לוותר על ההסכם, ישראל תוכל להחיל את הריבונות בתנאים שלה עם הרבה יותר כוח. טוב. זאת חשיבה מדינית. בוא נראה את קיאת שופר באבו דאבי. יאללה. יאללה. מאיר בן שבת, ראש המל"ל, הוא הגורם הבכיר במשלחת הזו, והוא גם ראו שם את ה... ראו שהוא מתפלל שם. מרגש מאוד. בואי נעשה שנייה להביא. ואגב, מאיר בן שבת, ראש המל"ל, נכבה אל הכלים, בכלל לא מדבר עם... כאילו, לא מדבר עם תקשורת, אנחנו לא רואים רעיונות איתו, לא רואים גם הדלפות, ככל שאני קוראת ויודעת, הוא לא זה לא הסגנון שלו. הוא ממלא את התפקיד שלו. בדיוק. ואגב, בסוף השבוע כבר עבר איזו קטישה קטנה באחד העיתונים, אבל פעם ראשונה שמענו אותו אתמול, לא פעם ראשונה, אבל ככה, שמענו אותו בין הנאומים היחידים, שמענו אותו גם בעברית, גם בערבית, על אדמת אבו דאבי. מדהים. חייב לומר משהו על תקיעת שופר הזאת. תראי, כל תקיעת שופר היא מרגשת, אותי באופן אישי תקיעות שופר בארץ ישראל מרגשות הרבה יותר, אבל התקיעת שופר ההיסטורית הזאת היא לא, אתה יודע, פתחנו עוד סניף של בית חב"ד. התפיסה של דר אל אסלאם ודר אל חרב, התפיסה שבשמה רוב מוחלט של האזור המוסלמי על פני הגלובוס נקי מיהודים מאז תום מלחמת העולם השנייה, הולכת ונסוגה. העובדה שלא רק עושים הסכם שלום מדיני, כלכלי, אלא גם יהודים מורשים לבוא ולהשתמש בסמל היהודי מכל בשופר, באבו דאבי, בבירה העסקית של חצי האי ערב, זה אירוע שמבחינה מוסלמית, מבחינת השיח הפנים-מוסלמי, הוא בקנה מידה בלתי רגיל וצריך להכיר בזה. מטורף. טוב, אחרי שהתרגשת ששאול מרידור התפטר, כן. עכשיו, תראה, ישראל כץ עבר אצלי המון ביקורת. באמת, המון המון ביקורת, צריך להגיד לו שפו. גם הסיפור עם שאול מרידור, הוא פעל להדחתו. אגב, אמר עליו דברים מאוד מאוד חריפים אתמול, שכל המכתב שלו זה שקר, הוא אמר שהכל פוליטי מבחינתו, הוא אמר שהוא חשף את הפנים הפוליטיות שלו. באמת, אמר עליו דברים מאוד חריפים במגוון רעיונות. וצריך לומר, עכשיו הוא הולך נגד ההסתדרות, וגם על זה דיברנו, הורדת שכר הבכירים במשק, במגזר הציבורי, ושוב, הבכירים, אלה שמעל ה-30,000, מעל ה-40,000, פנסיות תקציביות, לקצץ לתקופה הזאת, לא ייתכן שיש פה אנשים שחיים באיזשהו סרט, עולם אחר, הכסף שלהם, מה שנקרא, נכנס, ויש פה מגזר פרטי ש... קורס תחת הנטל. כן. עכשיו תראי, ראשון, ראשון ואחרון. אז רגע, נגיד, סכסוך עבודה, ההסתדרות היום מכריזה, ארנון בן דוד, יושב ראש ההסתדרות, מתנגד לדבר הזה למהלך של השר ישראל כץ, יש ביניהם עימותים קשים מאוד, ועכשיו הם מכריזים על סכסוך עבודה. אוקיי, אז ראשון, ראשון ואחרון, אחרון, קודם כל, לגבי שאול מרידור. אני, כשאני סוקר את המדיניות הכלכלית של ישראל כץ, יש לי ביקורת עליו. המדיניות הזאת של לחלק כספים לציבור, במקום לנקוט פעולות שמדרבנות את המשק ולנהוג קצת יותר אחריות פיסקלית, היא מדיניות שאני לא מסכים איתה. אבל הוא השר והוא נבחר הציבור, ואף על פי שהמדיניות של מרידור היא המדיניות שאני הייתי מעדיף, זה לא נותן לו את הסמכות לדבר כפי שהוא דיבר ולהתבטא כפי שהוא התבטא, וחייבים לפרגן לישראל כץ על עמידה נחושה מול הפקידים. הלוואי שכל הפוליטיקאים ילמדו ממנו. שמענו אתמול שגם היועץ המשפטי לממשלה, החשוד בפלילים אביחי מנדל, התפתח בבירור על כך ששר האוצר ישראל כץ מידר מישיבות במשרד האוצר את היועץ המשפטי של משרד האוצר. אם הדבר נכון, גם על זה מגיע לישראל כץ שפו גדול, והלוואי שכל השרים בממשלה ילכו בדרכו ויבינו שהם לא עובדים אצל היועצים המשפטיים. את מעלליו של אסי מסינג כבר דיברנו ועוד נרחיב בהמשך. בוא נראה עוד קטע של נתניהו בשיחה עם מי שליווה את המשלחת של אבו דאבי. אליפה. שלום, אדוני ראש הממשלה. שלום לך, חליפה. מה שלומך? בסדר גמור, מאיפה אתה יודע עברית? למדתי בזום, אונליין, אדוני. אתה מוכשר מאוד. קודם כל אני רוצה לברך אותך כנציג ממשלת איחוד האמירויות, ונציג נאמן של השייח מוחמד בן זייד, מנהיג גדול, על התרומה שלך לשלום. זה שלום היסטורי. אמרתי, זה לא רק בין מנהיגים, זה בין העמים. אתה מבטא את זה, תרתי משמע.
אז באמת מברוק ותודה רבה לך. תודה רבה לכל היהודים והישראלים באיחוד האמירויות, ואני מקווה לראות אותך בקרוב. אני מאוד מחכה לראות אותך גם באיחוד האמירויות, אבל אני רוצה גם לראות אותך פה. אז אני מבקש, זו בקשה אישית שלי, שאתה תצטרף למשלחת כשתבוא לארץ, אתה תתקבל פה באהבה גדולה, כמו שקיבלתם את המשלחת שלנו. בעזרת השם. בעזרת השם, אדוני. גדול. תודה רבה. אינשאללה. תודה. תודה, אדוני. טוב, לאיש הזה קוראים חליפה סעיד אל-מחמוד, והוא האיש שליווה את המשלחת ההיסטורית לאבו דאבי. שלום, חברת הכנסת קטי שטרית מהליכוד. שלום וברכה, זה מרגש לראות את זה. זה בעיקר בסוף, סוף, בעזרת השם. אתה יודע, זה כבר... הוא כבר ישראלי לכל דבר. מה את אומרת? אני שומעת אנשים, את יודעת, בציבור הישראלי או בשולי הציבור הישראלי, שאומרים, לא מרגש, לא הסכם גדול. כי לא החזרנו שום דבר. את מבינה, אנחנו רגילים לתת שטחים, תמורת שלום. עכשיו זה שלום תמורת שלום, לא מעכלים את זה, איך זה יכול להיות? אין פה פינוי בתים, אין פה פינוי אזרחים, אין פה מאומות, אין פה מחאות. יש כזאת תחושה באמת שזה שלום אמיתי. זה השלום שאנחנו סוגדים, שאנחנו מתפללים, וזה לא יכול לעבור בשלום, זה לא בא מהשמאל. והיום מתפרסם גם שהריבונות עדיין על הפרק. חד משמעית, חד משמעית. גם אני שמעתי שבפירוש נאמר שם שרעיון הריבונות הוא לא עבר מהעולם, ושהם מבקשים שהפלסטינאים וישראל ימצאו את המתווה הראוי להם. כמובן, הם חייבים לציין זה. אני מדברת על מה שנאמר. לא להאמין, הפלסטינים זה לא האישו המרכזי, לא הנושא המרכזי. לא, ואת יכולה לשמוע ולראות מעל כל גלי האתר את האכזבה של אבו מאזן וכולי, שסוף סוף הנושא הפלסטיני, זה לא מה שמעניין את העולם הערבי. זה כל כך בולט שהאכזבה של הרשות הפלסטינית וראשיה מההסכם גדולה יותר מהאכזבה שלהם, מהדיבורים של הריבונות ומהחזרת טראמפ. הם מבינים שזה האירוע האמיתי מנקודת המבט של החזון הפלסטיני. יש שם מאות אלפי פלסטינים באיחוד האמירויות, כן? וגם ערביי ישראל ירוויחו מהדבר הזה. כמובן, כמובן, סחר, מקומות עבודה וכולי. זה מה שרוצים, רוצים כלכלה, רוצים סגסוג, רוצים יחסי מסחר בין הצדדים, וכנראה עד עכשיו כל כך, הנושא הפלסטיני כל כך הפריע, הם לא דווקא לגבי הסכסוך, אלא לגבי, הם עמדו כשומרי סף, חס וחלילה שלא יהיה מגע, והנה אנחנו רואים שיש, והם רוצים את זה ומעודדים את זה, וזה מבורך. חברת הכנסת שטרית, בואי נדבר על מערת המכפלה. את דורשת לקיים דיון דחוף בנושא. מה קורה עם הדבר הזה? אני זוכרת את ראש הממשלה עוד בקמפיין הבחירות, לדעתי הראשון דיבר שכבר רוצים להנגיש. אפרופו שלטון הפקידים, זה בפירוש שלטון הפקידים. כי אני חושבת שמזמן היה אפשר להנגיש. אני לפעמים שואלת את עצמי, תארו לעצמכם שאת הבימה לא היו מנגישים. האם מישהו היה נשאר אדיש במדינה הזו? אנחנו מדברים על המקום השני בקדושתו לעם היהודי. מיליונים עוברים מהמערה, למערה הזו והחוצה, ויש 100 מדרגות. עד שאתה לא רואה את זה, זה לא נתפס. הדרישה היא מעלית. הדרישה היא מעלית, המעלית תשרת, אגב, גם את הצד היהודי וגם את הצד הפלסטיני, למרות שמדובר בסך הכל מבחינתם ב7 מדרגות, ולנו מדובר ב100 מדרגות. תביני את ה... אבל תראו, הפלסטינאים ברור שהם לא היו פורסים שטיח אדום והיו אומרים מיד שלא, אבל למינהל האזרחי יש את כל הכלים, את כל הצעדים האפשריים כדי לבוא ולהגיד להם זה חשוב לנו, השאלה איך מעבירים את המסר. ולהערכתי המסר של, של המינהל האזרחי זה יש זמן, זה לא נורא, זה לא דחוף, זה לא כזה קריטי. את יודעת כי הם לא מתחלפים, אתם כן. להם אין הגבלת כהונה. טוב, אז אני יכולה להגיד להם שסתכלו לי בלבן של העיניים, אני לא יודעת מה יהיה בעוד כמה חודשים. אני יכול לתת לך רעיון לחקיקה שתפתור את הבעיה הזאת? רגע, סליחה שנייה, זיו. רגע, אני רוצה להבין למה צבי האוזר, חבר הכנסת האוזר, יושב ראש ועדת חוץ וביטחון, לא מקדם את הדיון הדחוף שביקשת בנושא הזה. לא, אני הייתי שואלת אפילו שאלה יותר קשה. הרי הוא, בכל הוועדות שאני ביקשתי לכנס, בתקופתו של דיכטר וכולי, הוא עמד שם וגם טען טענות קשות מאוד. למה אתם לא מנגישים? עוד כשהייתי מזכיר הממשלה. אני פוגשת אותו ביציע, כי שם אנחנו יושבים. הוא יושב שורה מעליי, אני שורה מתחתיו.
ואני שואלת אותו כל פעם מחדש, ולצערי הרב, התשובה שאני מקבלת זה, זה יהיה, זה יהיה וזה לא. ולכן פניתי בלית ברירה, ניצלתי את החוק, החוק אומר שהוא חייב לכנס, יש סעיף מיוחד שמחייב אותו, ולכן הוא יראו, ואני מדברת איתך למעל החודש וחצי, שאני מבקשת את כינוס הוועדה. שזה לא עומד בנהלים בכלל, לדיון מהיר. זהו, אז זאת הנקודה, וזה החוק שצריך לתקן, חוק שוויון הזדמנויות לאנשים מוגבלויות, קובע שאם היה מדובר בעסק פרטי, הוא היה חוטף כזאת תביעה ייצוגית. אם מכילים את האחריות האזרחית, הנזיקית, האישית, על אותם קציני מטה במינהל האזרחי, שהם יצטרכו לשלם מכיסם לאזרחים שנפגעים כתוצאה מהדבר הזה, וזה לחלוטין בסמכות הכנסת לעשות את הדבר הזה. יותר מזה, מדינות אחרות מטילות אחריות אישית על עובדי מדינה ועל פקידים שמתרשלים בביצוע תפקידם. זה יהיה הצעד הזה, אם לא תהיה ברירה. אז אני אומר, להניח את החוק על השולחן. אני רוצה לתת לך דוגמה. תרשה לי לפקפק, הם לא מצליחים לפטר יועמ"שים ואתה יודע, אז אני חושבת שהם הילדים, היום הייתי אורחת בבית ספר תיכון ביהוד, שם הייתה אמורה לצאת משלחת של מעל ל-500 תלמידים, כולם קיבלו את הכסף. יפה. מנהל בית הספר היום כיבד אותו. ואני רוצה להגיד לך שלערכתי, אני לצורך העניין אהיה משוגעת לנושא. לא יעזור. ולמה אני אומרת משוגעת? כי אני לא מרימה ידיים. אני לא מתכוונת להניח לנושא הזה. אני רואה את זה כנושא ערכי, מעבר לזה שמדובר בנושא שהוא נושא שקרוב לכל אחד מאיתנו, האבות והאימהות. דרים שם ולכן צריך, ואדם בא, אדם מרגיש צורך לבוא ולומר את כל מה שיש על ליבו. ולכן אני אהיה זו שהעמול קשה מאוד כדי שהמעלית הזו ודרכי הגישה טוב, יהיה. לסיום, חבר הכנסת שטרית, תגידי, למה הליכוד לא מתערב בעניין האסי? איפה החברה? לא, דווקא שקורא? אתמול, שלשום, הייתי בבית שען. אני רוצה להגיד לך, תראי, בגדול כל נושא האדמות וכל הנושאים האלה שקשורים לפני קום המדינה, שהבעלויות לקחו אותם, את יודעת, מיטב המקומות בארץ, אפילו תסתכלי על צוקי מנרה, שזה ממש כן. בקריית שמונה, ניתנים לכל מיני קיבוצים ומועצות אזוריות כאלה ואחרות. אז אני, דעתי היא ברורה ואני כן רוצה להיכנס, אבל אני... ביקרתי אצל ראש עיריית בית שען. אני הייתי מצפה שהליכוד יהיו בחברית של העניין הזה. לא, ביקרתי אצל ראש עיריית בית שען, והוא אמר לי חד משני, תראי, הגענו לפשרה של... זה לא פשרה. הטובה ביותר, לא, כולל לי כניסה חינם לבניאס, שזה גם נמצא במועצה האזורית. חברת סדרית, אני לא רוצה להיות... אני לא, השאלה, אני לא רוצה להיות לא מלומסת, אבל... אני קראתי באיזשהו מקום שהקרן החדשה לקחה איזושהי בעלות, וזה מה שאני לא רוצה. אין לי שום בעיה להילחם על כל... סליחה, הקרן החדשה לוקחת בעלות כי אתם לא שם. לא, היא לוקחת בעלות... חברת סדרית, אתם לא מבינים את זה. ברגע שהימין מדיר רגליו, הקרן החדשה תיכנס. לא, אני לא אומרת שאני לא מדירה. אגב, את צריכה להבין משהו, ירה. אני, כשאני נכנס לנושא מסוים, אני רוצה ללמוד אותו. נתתי הוראה לצוות שלי, חבר'ה, תביאו לי את כל מה שקשור, אדמות מדינה, החלוקה הלא שוויונית. אני רוצה ללמוד את זה. לצערי, אני צריך גם ללכת ללמוד את זה מהקשת המזרחית בזמנו, שטענה את כל הטענות שלה. אני לא מסכימה איתה מבחינה מדינית, אני מסכימה איתה מבחינה רעיונית. אבל אני אומרת לך חד משמעית, הרעיון של הקרן החדשה הוא שכל מקום מיני אפשר יהיה להיכנס אליו, לחזור אליו, מתוקף תפקידו של אדמות מדינה. לכן צריך לחדש שלא ניפול בפח. שלא ניפול בפח, אבל הקרן החדשה לא מעניינת אותי. ברור, גם אותי לא. יש שם וכולי. בסדר, אנחנו נמשיך לעקוב. זה נושא חשוב, גם יהיה לנו אייטם בהמשך לנושא הזה. חברת הכנסת קטי שטרית מהליכוד, תודה רבה. תודה רבה לכם, כל טוב. פרסומות, חברים, מיד חוזרים. חזרנו חברים, מצטרפים אלינו שניים, כבוד גדול. מוטי קסטל, כתב חדש בערוץ 20. היית פה פעם, אבל עכשיו אתה כבר... הייתי. עכשיו יש את הסטמפה, את השלנו וזהו. כן. אז ברוך הבא ושיהיה בהצלחה. שמחה רוטמן, תנועה למשוב לדמוקרטיה. שלום שלום. מה העניינים? תכף נדבר. תכף נדבר. נראה לי שאם לא יורידו אותנו בינתיים מהנהלת בתי המשפט. לך תדע, לך תדע, תלוי בגוגל. כן. מוטי, נתחיל איתך. אתמול מחאה מול ביתה של ליאת בן ארי במושב חירות. מפגינים שמגיעים לשם. נכון, עשרות מפגינים הגיעו אמש לביתה של ליאת בן ארי, במושב חירות, למעשה הם מפגינים שם כבר מזה זמן. באורח קבוע מחיקים אותם כקילומטר מהמקום. לאחרונה הם השיגו איזושהי הבנה, הייתה להם הבנה עם קצינה שמקשרת בין משרד הבט"פ. הם עובדים מול המשטרה. נכון, אמרו להם שהפעם לא הרחיקו אותם, זה גם בניגוד גמור לביתם של אנשי ציבור אחרים. אנחנו רואים את התמונות גם על המסך. כן, אנחנו יודעים שרק במוצא שהאחרון
מפגינים מימין ומשמאל היו ליד הבית של ראש הממשלה בקיסריה, 150 מטרי, כמובן אף אחד לא הרחיק אותם, וקבוע ליד בתיהם של שופטים ואנשי פרקליטות, כמו שאנחנו יודעים גם אצל אסתר חיות, מפגינים, אם תרצו, ואחרים בקביעות, מרחיקים אותם מהמקום. בהנחיה החדשה של הפרקליטות, כתבו שם שאסור להפגין מול בתים של אנשי ציבור, אלא במקרים חריגים. נכון. שמחה, מה זה מקרים חריגים? מה שיחליטו? מה שנקרא, תביא נראה. תביא נראה. גם יש איזו הבדלה בין מעון פרטי למעון ציבורי, ואם יש אפשרות להפגין מול המעון הציבורי או לא. אני חושב, בכל מקרה, המשטרה מתירה במקרים, בוודאי 150 מטרים במקומות אחרים, וכאן אכיפה בררנית, דיברתי עם אחד המארגנים, הוא אומר, אין על מה לדבר, למרות הבנות שהיו לנו, ונאמר, 150 מטר יותר, אין קשר, יש קשר בין האנשים שהיו המומנים על הדבר הזה, זה לא נעשה. טוב, הם ימשיכו להפגין שם, כמובן, הם ממשיכים במשמרות מחאה שם, ואנחנו גם נמשיך לעקוב, נראה כשהדבר הזה... אנחנו נמשיך לעקוב. שמחה, כן, תודה, מוטי קאסל, תודה רבה. שמחה, כן, בוא נדבר. היום מתברר שהנהלת בתי המשפט דורשת להסיר פרסומים. דרשה, ברוך השם, האמת היא שאני מאוד מאוד שמחתי לקרוא את הידיעה, כי את אותו מנגנון שהקימו להם בהנהלת בתי המשפט, מדינה בתוך מדינה, מפלגה בתוך מפלגה, פשוט לא יאומן, המנגנון הזה שהוקם נעצר, וגם הכתב, נטאי בנדל, כתב המשפט של הארץ, שחשף את זה, גם ציין את זה שבעקבות הפעילות של התנועה למשילות ודמוקרטיה, הפעילות של הדבר הזה נעצרה כבר בתחילת שנת 2019. אבל אנחנו חשבנו שהם עושים מעשים לא טובים, אבל לא כל כך נוראים. מה זאת אומרת? אותו מנגנון לא חוקי שפעל בהנהלת בתי המשפט, שגם הקים מאגר מידע, שגם זו עבירה פלילית, אותו מנגנון לפחות על הנייר נועד למטרה טובה. אם בן אדם כותב בפייסבוק, צריך להרוג את השופט כך וכך, אנחנו מניחים שצריך שמישהו יפעל להסיר את הפרסום הזה, פרסום שמהווה עבירה, הסתה לרצח, הסתה לאלימות, כנ"ל אם יש מישהו שמגלה מידע שאסור לגלות מתיק בית משפט, כנ"ל כל מיני דברים. רק מה שהטענה שלנו הייתה, שהדבר הזה צריך להתנהל באמצעות מערכות אכיפת החוק הנורמליות, המשטרה והפרקליטות, ולא על ידי הנהלת בתי משפט שתעשה דין לעצמה באיזה מסלול VIP של שופטים. אז זה היה אמנם לא תקין, אמנם עבירה פלילית, אמנם חמור מאוד, אבל בסופו של דבר הרציונל היה רציונל טוב. של שמירה על החוק, האמצעי היה בעייתי. מה במקרה הזה? מה שהתברר, עכשיו התברר, שבכל התקופה שהדבר הזה פעל בניגוד לחוק, מלבד אותם הסרות של פרסומים שמהווים עבירה, הוא גם כל מיני פרסומים שלא מצאו חן בעיני שופט זה או אחר, כתבות לא מחמיאות, ידיעות חדשותיות שמעבר, הייתה שנטייל בנדל מביא איזשהו דוגמה על איזה כתבה מ-2005, על שהחליטו לסגור איזשהו תיק, שלא היה נעים לשופט שמופיע עליו שפעם החליטו לסגור איזה תיק בעניינו, אז הם פנו לגוגל וביקשו עשרה. למה? מכוח מה? מה עם חופש ביטוי? מעורבות של מערכת משפט? כשגורם שלטוני, חסר סמכות לחלוטין, פונה ומבקש הסרת ידיעה מגוף תקשורת, אז זה שימוש לרעה בכוח שלטוני בצורה הכי ברורה שיש, אבל צריך לחשוב גם על הצד השני. אותו גוף תקשורת שנענה לבקשה הזאת, בעצם, לפי הרציונל, אני לא כל כך מסכים אליו, אבל לפי הרציונל של תיקי 4,000 ותיקי 2,000 נגד ראש הממשלה נתניהו, לפי הרציונל הזה, הסרת ידיעה לא מחמיאה, או תיקון ידיעה לא מחמיאה, זה מתת. אז אנחנו... מה שצריך לשים לב אליו. זה לפי התיקים, אבל ראה עוד שנייה. אז בעצם יש לנו פה גוף תקשורת שמשחד שופטים? בוואלה למשל, הסירו ידיעה, צריך להגיד, גוגל לא נהנו לדרישת הנהלת בתי המשפט? בוואלה ובאנרג'י? וואלה ואנרג'י? והיה גם מקרה אחד של ערוץ 7, אבל שם זה באמת היה מקרה שהוא היה של הפרת צו איסור פרסום, פרסום שלא היה אמור להתפרסם, ששם זה כן ברובריקה שאנחנו מדברים עליה, שאני מבין את ההיגיון ואת זה, גם אם לא לגיטימי. אבל גם צריך להתבצע על ידי רשות אכיפה, לא על ידי בתי המשפט. בוואלה מסירים ידיעה, נהנים לבתי המשפט מסירים ידיעה, ועוד זמן לא רב ידונו בענייני וואלה בבית המשפט. נכון, וזה בדיוק, שוב, אם אתה... באותם שנים אגב, זה אותם שנים. באותם שנים, באותם תפיסות. אגב, אנקדוטה מעניינת, החשיפה של המאגר הייתה בעקבות פעילות שלנו ופעילות של ארגון לוי. ארגון לוי, באיזה צירוף מקרים מאוד מעניין, אתר מדוע לא מעמידים את וואלה לדין בתיק 4,000. בעניין התאגידים. בעניין התאגידים, ווואלה הוא אחד התאגידים.
ובאופן מאוד מאוד חריג, שוב, אני לא חושב שיש קשר בין המקרים, אני רק מראה מה, אני, כל הטענה פה היא, מה קורה אם אתה לוקח את הרציונל שבעיניי הוא שגוי של תיק 4,000, ומנסה ליישם אותו בעולם האמיתי. אתה מפספס את הרציונל של תיק 4,000, שמחה, ואני חושב שהגיע הזמן שנצרף את כל הנקודות האלה לכדי תמונה ברורה. יש אנשים שחושבים שמותר להם, והמשימה שלהם בחיים זה לשלוט במה שאנשים קוראים ומה שאנשים יודעים. כל האמצעים שמשמשים אותם כדי להשיג את המטרה הזאת, מבחינתם כשרים. ביקורת על שופטים זה דבר רע, ולכן נשתמש בהם בכוח השלטוני שלנו, שלא למטרה שלשמה הוא נוסד, וננסה, נתיימר, נשאף, לכפות על כלי תקשורת ובאמצעותם על הציבור, לא לקרוא את הדברים האלה. ביקורת חיובית או סיקור חיובי על נבחרי ציבור שמקדמים מדיניות כזו או אחרת זה דבר רע, ולכן נשתמש בכוח אכיפת החוק, נשתמש בכוח השלטוני כדי למנוע כאלה פרסומים. אלה הלכי הרוחות שקיימים בפרקליטות ובמערכת בתי המשפט. ככה נראים משטרים אפלים, זה הפורטרט. אם אנחנו קוראים את הביוגרפיות של, אני נזהר בשמות שלי, של פרנקו ושל מוסוליני ושל קסטו בימם הראשונים, אנחנו רואים את צורת החשיבה הזאת, איך אנחנו מפעילים מניפולציות על כלי תקשורת שיעבדו בשירותנו. אז נכון, אצל מוסוליני המניפולציות כללו פצצות מתחת למכוניות, ואצל פרנקו זה כלל בעיקר השתלת סמים ושליחה של המשטרה, אבל כאשר בסופו של דבר ראינו שעובדת משרד המשפטים פונה לערוץ 7 ואומרת לה, לא מוצא, ואומרת לערוץ 7, לא מוצא חן בעיניי שהזכרתם שחשוד בעבירה מסוימת הוא ערבי, ואשכרה מבקש ממנו לשנות את הדבר הזה בניגוד לחוק, אנחנו כבר נמצאים רחוק. וכמובן ראינו את הפנייה לראש אכ"א נגד אמיר איבגי משר המשפטים. טוב, אנחנו חייבים לסיים, אבל מילה אחת על עניין הפרקליטות, היום תשובה של הפרקליטות בעניין התרגיל החקירה לאלוביץ'. בהתחלה אמרו שאין תרגיל, עכשיו לפי התשובה שלהם. בהתחלה אמרו שאין תרגיל, אחר כך הסתירו את התרגיל בתמליל לא נכון, ואחר כך אמרו, טוב, זה היה שגוי, אבל החלטתם להקשיב להקלטה, ואז התברר שהיה להם את התמליל הנכון, ובעצם נתנו לצד השני את התמליל שהם יודעים שהוא לא נכון, שהם יודעים שהוא מסתיר את העוול שהם עשו. זה לכאורה הטעיה מכוונת. זה לכאורה, ואני אומר בזהירות. נייר עבודה הם קראו לזה. זה לכאורה שיבוש הליכי משפט, ולכאורה שיבוש, במקרה, היה לפני זה שיבוש הליכי חקירה בצורת ההתנהלות שלהם, ועכשיו שיבוש הליכי משפט במטרה להסתיר את שיבוש הליכי חקירה שהם עשו בשלב הראשון. ושיבוש הליכי חקירה על העבירה של שיבוש הליכי חקירה הראשון. עבירה גוררת עבירה, גוררת עבירה. אז נגיד, זה פרקליטים בכירים שעל פי מה שאתה אומר כרגע, על פניו ולכאורה ביצעו עבירות חמורות, עבירות שאנשים יושבים. למה אתה אומר פרקליטים בכירים ולא היועץ המשפטי לממשלה שאמר שהוא ראה את הדברים ובדק ולא ראה את הבעיה בדבר? ממך לקחתי, החשוד בפלילים אביחי מנדלבליט שנית. טוב, אז רק נגיד, זה על תרגילי חקירה של אלוביץ', כל הסיפור שהיה בזמנו, כל התמלילים המשובשים שהוגשו לבית המשפט וכולי. שמחה רוטמן, התנועה למשילות ודמוקרטיה, תודה רבה. תודה. ואנחנו לעניין הצבאי, קובי פינקלר, פרשן ערוץ 20, פרשן הצבאי, שלום. שלום יערה, אחר הצהריים טובים. אז בוא נדבר קודם כל על ההסדרה עם חמאס, כל הדיווחים שאנחנו מקבלים בעניין, אז תעשה לנו קצת סדר. תשמעי, אנחנו מדברים פה על ארבעה מרכיבים. קודם כל, הסדרה עם החמאס ומטעם החמאס, זה לפחות פי ההודעות הרשמיות שלהם מאמש. הם מהרו אמש להוציא הודעה מאוד ברורה שהם הגיעו להבנות, ולפיהם הם יפסיקו את שיגור הבלונים, וישראל מצידה תמשיך עם הספקת הדלק, תמשיך עם הגדלת שטח הים והמרחב הימי שבו דגים, ותאפשר גם ציוד הומניטרי לטובת מגפת הקורונה. פינקלר, להיות מבסוטים מהדבר הזה? אנחנו צריכים להיות מבסוטים מההסכם הזה? תשמעי, ישראל מאוד מבסוטית, מאוד מרוצה. למה? כיוון שאנחנו למעשה חזרנו לנקודת ההתחלה לפני 19 ימים. ב-19 ימים האחרונים צה"ל תקף מאות מטרות איכותיות של החמאס, יעדים מאוד משמעותיים, אנחנו נפרט על כך גם במהדורה המרכזית, כן. אבל בראש ובראשונה לא התקפל ממה שהיה לפניכם. הדבר החשוב ביותר, שמערכת הביטחון, כולל שר הביטחון מצד אחד והרמטכ"ל מהצד השני, שימרו כל העת את מערך התגובה, אם זה בצורת תקיפות ואם זה בצורת מניעת הכנסת דלקים, מניעת דייג באותם 15 מייל, וזה הביא בסופו של דבר את החמאס לבקש את הפסקת האש הזו. ובכל זאת ההסכם הזה... נוסיף לך עוד דבר אחד. כן, אבל רגע, אני חייבת לשאול גם על השבת הבנים, אז אם אתה יכול ככה לחבר לי את זה לתשובה. לא יהיה לזה קשר.
אני אומר לך, ולא נעים לי לומר את זה בפעם, מי יודע כמה, אני ליבי כואב באמת עם משפחת גודין, ואני הולך עוד כשעה לבית ההזכרות או בית העלמין בכפר סבא, שם תמון הדר גודין, ואני עומד ליד הקבר, ואני אומר את זה בפעם, מי יודע כמה, אין קשר בין הדברים הללו. יש מערכת אחת, מדינית, שעובדת עבור השבת הגופות והשבועים, ויש מערכת צבאית שעובדת כדי לתת מענה לשריפות, להצתות ולתקיפות. שני דברים שונים, הם לא נכרחים אחד בשני. צהל היה רוצה לראות מאוד את המציאות הזאת כפי שראינו אותה עכשיו. צהל לוחץ כל הזמן, אבל ישנם אנשים אחרים שעוסקים בדברים הללו בצד אחר. הסיבה הפעם הייתה גם הכסף הקטרי שהוגדל בצורה משמעותית לכדי 30 מיליון דולר במקום 15 ו-20 מיליון. ודבר שני, זה הסיפור של הקורונה. בימים האחרונים, עלייה משמעותית במתים ובנדבקים, החמאס הבין שאי אפשר לשחק כאן את שני הדברים, לכן נוח היה לו לקבל גם את הכסף וגם את ההבטחה הישראלית, שתשנה הציוד לטובת החולים, וגם תגדיל את כמויות הדלקים, הדייג, ואת המעברים של הסחורות לטובת רצועות. אוקיי, בואו נעבור לחזית הצפונית בכמה מילים. עוד פעם תקיפות בסוריה, אנחנו לא יודעים מאיפה התקיפות, אבל סוריה טוענים ישראל אשמה. כן, אני חושב שהפעם אבל הייתה איזושהי מציאות אחרת, שבה לפי הדיווחים הסוריים נהרגו לפחות 5 מחבלים, אנשים של הפרו-מיליציות. לא מדובר הפעם במחבלי חיזבאללה ישירים, לכן האיומים הללו של נסראללה לא יהיו הפעם, הם עדיין נמשכים מהפעם שעברה, אבל אם נלך לדקה 2, סמוך ל-11 בלילה, דיווחים של הרשתות הסוריות, לפיהם תקיפה בפרברי דמשק, מתקנים של המיליציות האיראניות, ואם נחבר את כל הדברים הללו יחד, עם הדברים של כוכבי, ועם הדברים של ראש הממשלה, וכל האמירות מסביב, כולל שר הביטחון הקודם נפתלי בנט, ישראל לא תרשה לעצמה ולא תרשה לחיזבאללה, שיהיה לו נשק שובר שוויון. בעברית פשוטה, נשק מטרות מדויקות. כלומר, פחות מ-10 מטר, פחות מ-5 מטר, את זה ישראל עושה כל הזמן, וכל אימת, לפי פרסומים זרים לפחות, כן. שמישהו מגיע ללבנון או לסוריה עם הציוד הזה, אנחנו מיד תוקפים אותו. קובי פינקלר, פרשן צבאי חדשות 20, החכמנו, תודה רבה. תודה, יערה, ערב טוב. מצטרף אלינו לירן לוי. כתב חדשות, כתב משטרה, חדשות, חדשות משטרה, וואלה ניוז, מה העניינים? אהלן, ערב טוב, מה קורה? פרסומים שלך, אפשר להגיד בשבוע האחרון, נכון? גונדר אשר שריקי טענות נגדו בשירות בתי הסוהר על הטרדות מיניות וקיום יחסים עם פקודותיו. כן, נשים בשב"ס טוענות שגונדר אשר שריקי, שנאמר גונדר, זו דרגה בחירה, בחירה מאוד מקבילה לניצב במשטרה, לאלוף בצהל, מטריד מינית לכאורה אנשים, עושה פשוט בשב"ס ככל העולה על רוחו, גם מקיים, בתחילה מה, יש כאלה שאומרים רומן, לא, זה לא רומן, זה קשרים מיניים אסורים, צריך לומר, עם פקודות, במקביל לזה לכאורה, לכאורה, לזה שהן מתקדמות בצורה מהירה בסולם הדרגות, ביניהן גם בחירות היום בתפקידים בבחירים, צריך לומר, בשירות בתי הסוהר. לכאורה זו התנהלות שנמשכת כבר לא מעט שנים, ויודעים עליה לכאורה כל בחירי שירות בתי הסוהר, בוודאי ובוודאי אופרה קלינגר, שהייתה נציבת שב"ס, וב-2015, בזמן ההתמודדות שלה, היא הורתה לכאורה לאסוף מידע מכפיש על אשר שריקי, בדיוק את המידע הזה, את הדברים האלה שהיא ידעה אותם, היא פשוט דאגה שזה יוצף אל השר לביטחון פנים, שהוא ייפסל, והוא באמת... רגע, יש פה עוד עניין חמור שאתה אומר לנו פה. רגע, חכי, אנחנו עוד לא הגענו עד הסוף. בואי תחכי רגע. לא, אבל תתקב על זה רגע, נראה, הנקודה היא מהותית. במרוץ לתפקיד נציב שב"ס, המידע הזה שהיה קיים אצל מישהי שכיהנה בתפקיד הזה, במקום להיחשף לציבור, שימש אותה כאסטרטגיית ניגוח ליריב שלה, בשעה ששר לביטחון פנים שותק. נכון, רגע. ולא סיימנו את הסיפור עדיין. ולא סיימנו. לא סיימנו, ונגיע לחלק שלדעתי לא יפיל פה אף אחד מהכיסא. הייתה חקירת משטרה. הייתה חקירה במחלקה לחקירות סוהרים. יש איש סגל בשב"ס שבא ואומר, אופרה קלינגר הורתה לי לבדוק מידע מכפיש ולשלוח, אני שלחתי את המכתבים המכפישים על אשר שריקי, אותו איש סגל מספר. הוא גם העיד במשטרה, מוכן לעבור פוליגרף, מוכן לעבור את הכל כדי להוכיח את טענתו.
התיק הזה הגיע מעבר מהמשטרה אל הפרקליטות, אל שי ניצן, ומה לדעתכם קרה? מה לדעתכם קרה עם התיק הזה? תיירה? אני לא יודע. שאלה טובה. תיק הזה... בוא ניתן טיפה קונטקסט במספרים. כמה גונדרים יש בשב"ס? תראה, שב"ס יש כמה, לא רוצה להגיד לך, לא זוכר להגיד לך את המספר המדויק, אבל יש שם כמה וכמה גונדרים. בכל מחוז יש שם מפקד מחוז שהוא בעצמו גונדר. זה בעצם מגביל... 26 אלופים בצהל, סדר גודל של 10 עד 12 גונדרים יהיו בשב"ס בסך הכל. עכשיו, הסיבה שאני שואל, אנחנו מדברים על, אני לא יודע איך לקרוא לזה, קורבנותיו של שריקי, קורבנותיו לכאורה, לכאורה, לכאורה. איזה סדר גודל, כמה אנשים על פניו אנחנו מדובר? אנחנו מדברים על מספר נשים, ואני חושב שהנעלם כאן זה לא אנשים שאנחנו יודעים עליהם, עליהן, אלא אנשים שאנחנו לא יודעים כן. עליהן. מי תרצה להתלונן לומר, בשבס? תראה מה קורה בשבס. צצו ביומיים האחרונים, הגיעו ביומיים האחרונים אליי נשים, שעד היום לא התלוננו בשום מקום, שלא דיברו בשום מדהים. מקום על הנושא הזה, ועכשיו הן ככה מספרות לי, הן עדיין חלקן פוחדות להתלונן, כי פוחדות מהאיש הזה, ויותר מזה פוחדות משירות בתי הסוהר. שירות בתי הסוהר. כי שירות בתי הסוהר. תקשיב, לירן הוא אחד, אני חושב את הכתב היחיד שנוגע בשב"ס, אף אחד לא נוגע בשב"ס. כן. אתה יודע למה, יש פה כתבי משטרה שאוכלים מידיהם של הדוברים, גם בשב"ס, גם במשטרה וכו'. מה שקורה שם, התרבות הארגונית שם... לא, זה בדיוק כן, אני חייב לשאול, אני מסתכל על זה, אני מסתכל על הפרשה שהבאת לפני מספר שנים לגבי... פרשת הסוהרות. לגבי פרשת הסוהרות, אני לא רוצה לקרוא לזה פרשת הסוהרות, אני רוצה לקרוא לזה פרשת מפקדי הכלא שסרסרו בסוהרות. פרשת הקצין המסרסר. זה הדבר הזה חייב להיאמר בצורה ברורה ביותר. אני מסתכל על מה שקורה במשטרת ישראל, רק לפני שבועיים ראינו שבכיר במחלקת המשמעת במשטרת ישראל התנהג בצורה שהיא כל כך רחוקה מלהלום שוטר, לא כל שכן שוטר שאמון על משמעת של שוטרים. פרשיות ריטמן למינן, איך אנחנו... אז בוא אני אגיד לך מה קורה. מה שקורה זה שאני, כמי שמתעסק בשנתיים האחרונות בסיפור הזה, בשב"ס, אין להם כבר, הם הבינו שאני אעשה ואמשיך לחשוף את האמת, אז עכשיו לאחרונה הם התחילו לאיים עליי בכל תגובה שהם שולחים, שהם שומרים לעצמם את הזכות להגן על שמם הטוב עם אחרות ויד דיבה. ובמקביל, אני יכול לספר, לא דיברתי על זה עד היום, אבל אני כן כבר יכול לספר, שקיבלתי מכתב, התראה לפני תביעה מפקד, מי שהיה מפקד כלא גלבוע, הוא דורש ממני 400 אלף שקלים, זכותו המלאה לדרוש את הדבר הזה. לא, לא, זו תביעת השתקה. מה זה זכותו? בוודאי, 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 לא, בוודאי. אני גם עניתי באמצעות עורך דין, עניתי ודחיתי כמובן את כל הטענות האלה, אני דוחה את כל הטענות האלה, ואף אחד, מי שינסה להשתיק אותי, אתה יודע, מי שרוצה ללכת לבית משפט, שילך לבית משפט, זה בסדר גמור. אבל יש פה תחושה ששב"ס מנסה להשתיק את הביקורת, ואולי אפילו, אולי, אני מעלה רק השערה, אולי אפילו, אתה יודע, היה איזה שיח, אולי שמישהו דאג שהוא ישלח את המכתב הזה, אני לא יודע. אבל בסוף, זה לא מרתיע אותי. אני יודע בסוף שיש התרבות הארגונית בשב"ס, ואני אומר את זה, ואני אגיד את זה עוד הפעם, היא רקובה והיא מקולקלת, וזו תרבות ארגונית שמאפשרת התנהלות כזאת. טוב, ולצערי הרב, לצערי הרב, אנחנו לא רואים, ראינו את השר ארדן עם השתיקה שלו, אני נורא מקווה שבמשרד לביטחון הפנים אין איזה חיידק שתיקה. אני נורא מקווה. אבל השר אוחנה הגיב בעניין של גונדר שריקי. הוא הגיב, נכון, והוא אמר שלכאורה מדובר במעשים חמורים, כאילו שאנחנו לא יודעים, והוא אמר שהוא מצפה משירות בתי הסוהר לבדוק את התלונות אם יגיעו, זאת אומרת, לבדוק את זה אם יגיעו תלונות. לא, לא לבדוק את זה אם יגיעו תלונות, לבדוק את זה כי יש תלונות. יש תלונות ושבשב"ס, למרות שהם טוענים שאין תלונות, הם משקרים, הם מכירים את זה, ומכירים את המעללים של אשר שריקי היטב, ואפילו גונדר, אשר וקנין, ממלא מקום נציב שירות בתי הסוהר, מכיר היטב, ומהעדויות שאני מקבל, לכאורה מכיר היטב. יש לי שאלה רגע, לפני שאנחנו סוגרים את היטב הזה? כן, אבל אין נציל בשירות בתי הסוהר כבר כמעט שנתיים. נכון. אפרופו, אין מינוי, אין מפכ"ל במשטרה? זה לא עושה לי רושם, כל עוד אין פרקליט מדינה, וכל עוד החשוד בפלילים, אביחי מנדלבליט עדיין ננהל פה את העסק, זה יהיה המצב. אבל מה שמעסיק אותי דווקא זה על הקולגות שלך, אני מניח שאתה מקבל גיבוי, גם משפטי וגם אחר, מאתר וואלה, מאתר שאתה עובד בו. מה שמטריד אותי בצורה שבה הדבר הזה נתפס, הוא מעבר לעובדה שמדובר בעניין מגדרי, בעניין פמיניסטי, בנשים שנפגעות לאורך ולרוחב הסיפור הזה, אני לא רואה יחס לזה כמו לתחקירים אחרים. לפני שנים בודדות פרסמה אילנה דיין תחקיר על טענות להתנהגות מינית פסולה של גנדי, שנים אחרי שנרצח. כן. וראינו את הארש רועשת וגועשת ודיונים בשאלה מי ידע, מי לא ידע, מי עשה בזמנו, קריאות לחקור אנשים שידעו אז על אדם שנרצח 15 שנה לפני. טוב. והשאלה היא, אתה שומע איזושהי תעודה בתוך הגילדה העיתונאית? לא, אני אסביר לך למה. אני לא
מאשים פה את העיתונאים, אני דווקא מאשים את הציבור הישראלי. אני חושב ששירות בתי הסוהר זה גוף שלא מספיק מעניין את הציבור הישראלי. אבל פגיעה בנשים. רגע, חברים, בוא נשמע את זה. זה פגיעה בנשים, זה פגיעה בנשים בשב"ס, זה כנראה לא מספיק מעניין. כנראה שכותרת של 30 גברים אנסו באילת, זה יותר סקסי. כנראה שסוערת מכלא צלמון, פרשת המין שבכלא צלמון, שגם אותה חשפנו בוואלה, זה הרבה יותר צהוב וזה הרבה יותר מעניין. ושצריכים לדבר פה על דברים קשים יותר, כמו בכיר שמנצל את הלכאורה, את המעמד שלו ואת התפקיד שלו, כדי להטריד מינית נשים ואז להתאמר באותן נשים, באותן נשים שלא נתנו לו, לא בעצם אפשרו את הדבר הזה. אז אתה יודע, זה כנראה לא מספיק סקס. לירן לוי כתב משטרה, וואלה ניוז, לא הספקנו לדבר על המפכלות, אבל אנחנו מקסימום נעשה עוד איתם שבוע. לא יהיה מפכל בזמן הקרוב. סיכמת יפה, לירן לוי. תודה רבה. טוב, חברים, אנחנו עוברים לאייטם, חיכינו לאייטם הזה, נחל האסי. שלום לנתי וקנין ממובילי המאבק, שלום. אהלן, צהריים טובים, מה המצב? בסדר, נתי, איך אצלכם? אתמול, הבנתי, לא אתמול, שלשום, היה אירוע בקיבוץ, עוד פעם, בניר דוד, מה היה שם? באמת, שלשום היה... טוב, אנחנו מתקשים לשמוע את נתי וחבל, חבל. ננסה לחדש איתו את הקשר עוד רגע. אני חייב לספר דבר, לך, יערה, דבר. שאני שיניתי דעתי לגבי פרשת נחל האסי ב-180 מעלות. כיאלה מתנשא. כיאלה מתנשא, עוד לפני שהקרן לישראל חדשה. אני מכבדת את דעתך, למרות שאני אמחוק כל זה, תורידו מה... נסביר שהדברים יהיו ברורים, נחל האסי במקטע שלו, שמתחיל בעצם במעיין האסי, הוא מסתיים, וכולל את כל מה שאנחנו מכירים בתור הסחנה, הוא מסתיים אחרי הקיבוץ, זה לא נחל. יש שם נביאה עם ספיקה מאוד מאוד גדולה, שלפני שהחבר'ה של ניר דוד באו לפני שם, לפני 80 שנה, ובנו שם נחל מלאכותי, שתחתיתו בטון. היה שם ביצה גדולה וסרוכה. הנחל הזה הוא מעשה ידי אדם. אז מה שהם עשו לנחל חרוד עכשיו זה בסדר שהם טינפו אותו בבריכות דגים שלהם? חס ושלום. לפי מה שאתה אומר. אגב, דיברנו ברדיו. וחוץ מזה, מה זה הפכו את הנחל? מי שילם להם את הכסף? ממאיפה בא הכסף שלהם? התשובה היא קקל. תודה. אוקיי, לא, זה לא נקודה. מדינת ישראל השקיעה ב... אתה יודע מה? כן. אז בגלל שהם השקיעו... לא, לא, מדינת ישראל לא השקיעה כי מדינת ישראל לא הייתה. כסף של יהודים נדבנים מארצות הברית, מימן את הקמת הקיבוצים, מימן את טיבוש הביצות ואת תועלת, את התמורה הגדולה של פעולת ייבוש המדביצות שהולידה את המקטע הזה, אנחנו כולנו נהנים ממנה, לא רק תושבי ניר דוד. עכשיו, מי שמכיר את האזור, מי שמבקר שם, יודע שלאורך ולרוחב עמק המעיינות, ישנן תעלות בעומק וברוחב של מטר, שבעצם מנקזות בעיקר את הספיקה של מעיין האסי, המעיין של הסחנה אחרי הקיבוץ. הם היו יכולים לעשות את זה, היה מתבקש שהם יעשו את זה, ובאמת עשו את זה. משם ועד גני חוג, והדבר הזה מזין את תעלות ההשקעה. בסופו של דבר, מדובר בנחל לא טבעי. נתי? אוקיי, עוד רגע, עוד רגע, עוד רגע. נתי, יעלה איתנו לנו בטלפון, אני מקווה שנספיק לדבר איתנו. כן, נתי, אתה איתנו? כן, עכשיו אני שומע ממש טוב. יאללה, בסדר. אז בוא תספר לנו מה היה לפני יומיים בניר דוד. לפני יומיים שני חבר'ה צעירים, בני 17, נכנסו לנחל, דרך אחד השערים שהיו פתוחים, ישר התנפלו עליהם שני שומרים, ואם אני לא טועה, גם אחד מצוות ההבטחה של הקיבוץ. וממש קלעו אותם בין השערים, כי הם בנו שם סוג של כלוב, מחסום כזה, קלעו את, את הנערים, לא נתנו להם להתקדם. בסופו של דבר הנערים כן הצליחו איזשהו להשתחרר מהם, הגיעו אל הנחל, באו לממש זכות יסוד, ליהנות ממי הנחל. איך שהם נכנסים אל הנחל, זה כבר גלש לקראת 7:30 בערב, ממש קומץ, הייתי מגדיר אותו קומץ סלים, אבל עד מהרה קומץ של 5 או 6 חברי קיבוץ הפכו ל... בין 80 ל-100 חברי קיבוץ שעשו אליהם עם קריאות ועם פנסים ולייזרים וסנברו אותם ועקבו אחריהם, ממש החבר'ה הגישו שם סכנת חיים. אני מחייג אליהם בטלפון, אני אעשה להם, מה, איפה אתם? תגידו לפה אתם נמצאים, אנחנו שולחים משטרה, עושים לי נתי, אנחנו מרגישים שעוד שנייה עושים עלינו פה לינץ'. יש סרטונים מאוד מאוד מזעזעים בקבוצה שלנו, טוב. איך הם מקיפים אותם, איך הם באמת... נתי, אין עליה. לנו הרבה זמן, קודם כל חשוב להדע את הסיפור הזה, זה חשוב שיכירו מה שקורה באותו מאבק, שאמור להיות לגיטימי לגמרי, אבל הופך לעלי מאוד. בוא נדבר ככה, תראה, יש גם כאן בשידור הזה, בגלל פרסום של הקרן החדשה, אז אומרים שהקרן החדשה היא חלק מהמאבק שלכם, ואתם, ברגע שהקרן החדשה נמצאת במאבק, אז הימין לא צריך להיות שם, איך אתה מתייחס לדברים הללו? למרות שאתה לא, אין, המאבק מבחינתך לא פוליטי, אבל בכל זאת. כן, האמת מהיום הראשון באמת דאגנו שהמאבק יהיה לא פוליטי, כדי שכל בן אדם יכול להרגיש הרבה יותר נוח להתחבר למאבק. באמת, כאילו, אם אני מסתכל כיום על האוכלוסייה שבאה ומוחה ברגליים ומרכיבה איתנו את המאבק הזה, המנעד רחב.
מהימין הכי ימני ועד השמאל הכי שמאלי, ובאמת אין מקום לדעות פוליטיות, אבל בזירה, בוא נאמר בזירה של הקרנות שכן לוקחות חלק, יוצא מצב שהרבה ארגונים מהימין או קרנות מהימין די מפקירים את המאבק הזה לטובת, לא לטובת, אבל זה קורה שהקרן החדשה פתאום נכנסת. ברגע שהימין מדיר את רגליו, השמאל נכנס, זה חוק ידוע. כן, זיו, שנייה, סליחה, זה קרה לי עם חטופי תימן בדיוק אחד לאחד אותו דבר. בדיוק אחד לאחד אותו דבר, זה לא הדרה של הימין. ברגע שהקרן לישראל חדשה, ברגע שהקרן לישראל חדשה, מזהה מאבק שיכולה לתקוע בתופריה, ולחטוף אותו. רגע, אנחנו חייבים להיפרד מנתי. נתי, הדברים ברורים, אנחנו נמשיך לעקוב אחרי הנושא הזה ומפתח אותו. תודה רבה, נתי וקנין, מאבק על נחל האסי. אנחנו חייבים להיפרד, משפט הכי קצר. העניין שהקרן לישראל חדשה מגלה בדבר הזה, זו אג'נדה רדיקלית של מלחמה בקיבוצים, כמי שחטף את אדמת פלסטינה מהערבים ונישל אותה. הימין צריך להחזיר את המאבק. הימין צריך להחזיר את המאבק. זיו מאור, עורך דין זיו מאור, תודה רבה. יערה, תודה, אני אפגש בחמישי. חברים, אנחנו מסיימים להיום, תודה שצפיתם, אחרינו כמובן מבזק החדשות. נתראה בהמשך.